שלום, ערב טוב. ההזיה עלתה באש. מורה כבר ארוסה, רפיח ים ארוסה, גני טל ארוסה, נווה דקלים תפורק עד סוף השבוע, והכל הרבה יותר מהר מכפי שאנחנו כאן הערכנו, ובניגוד גמור לתחזיות של צה"ל, השב"כ או המשטרה. עובדה ראשונה, מחנה הימין לא הגיע למערכה המכרעת. לא 150,000 האיש שהיו בכיכר רבין, ולא עשרות האלפים שהיו בכותל המערבי או בכפר מימון. הם פשוט לא הגיעו. התעייפו, נמאס להם, היה חם מדי, מפחיד, מייאש מראש, אנחנו עדיין לא יודעים. עובדה שנייה, לימין הלוחם אין ראש. יש לו כן קבוצת מנהיגים שעשתה הכל, אבל הכל, כדי שלא תפרוץ אלימות. עובדה שלישית, גם במהלך הנסיגה מגוש קטיף, כמו במלחמת כיפור או בלבנון, האחריות האמיתית, הכבדה, הישירה, נפלה על אנשי השטח, חיילים ושוטרים. והם, ורק הם, בעזרת תושבי הגוש, מנעו את האש הגדולה. ועוד שאלה אחת, איך יכול להיות שאותו צה"ל שראינו בשבועיים האחרונים הוא בדיוק אותו צה"ל שלא זיהה את הרוצח נתן זאדה למרות 100 סימני הזהרה? זה לא אותם מפקדים, זו לא אותה תשומת לב. במבצע אנחנו יותר טובים מאשר ביום יום. נצא לדרך. יום רביעי, ההזיה עולה באש. היא נשרפת מהר, הלהבות גדולות, והיא שורפת איתה אלפי אנשים, מחנה שלם, נשים וגברים, קשישים וילדים. גם בתוך הלהבות קשה לשכוח כיצד היא התחילה ההזיה הגדולה ביוזמתו של הראש ב-82 מיד אחרי פינוי ימית, וכיצד נמשכה 23 שנים מלאות, כל רגע מהן בתמיכתו המלאה. היה לנו חלום, גם לי. חשבנו שאפשר יותר, התברר לנו מה ביכולתנו לעשות היום. עכשיו זה התברר לו. עכשיו הבולדוזר אוכל את גני טל ואת רפיח ים ואת מורג ואת פאת שדה הוא כבר גמר. 5 עד 10 דקות זמן הריסה לבית אחד, 3 שעות מקסימום ל30 בתים, עד 5 שעות זמן בולדוזר ליישוב ממוצע. והנה אנחנו רואים להרוס קל לאללה, ומהיר מאוד. אנחנו בגני טל. אלו היו בתים של 200 מטר בנוי על חצי דונם. וזה היה רחוב. ריח של שרף עצים באוויר, של גיזום תוך כדי ההריסות. אנחנו את ההריסה התחלנו אתמול, והיום אנחנו מסיימים. היישוב היום בטוב. כל מה שאנחנו רואים פה היום יהיה גמור? כל היישוב על הרצפה. ההריסה התחילה פה בעניין הראשון, ובעצם את כל השכונה הזאת. כמה בתים פה? פה היו 22 בתים. 22 בתים? לא נעים להגיד, אבל תוך שעה. אז מה, אתה מוריד יישוב ביום? אנחנו מורידים יישוב ביום יומיים. וואלה. יש פה עבודה מסיבית מאוד. לראות באיזה מהירות אתה יכול להרוס, זה מדהים. אנחנו עושים פה ב3 שעות, 30 שעות. זה המודל. מיידים למשל. דוב מרמלשטיין, אחרון המתפנים. בעל הבית? מה אתה אומר? בעזרת השם. עכשיו רואה את השכונה. איזה רחוב זה היה? איך קראו לרחוב? אין פה שמות לרחובות. לשם של רחוב זה דבר סתמי. פה גרה משפחת גובי. פה משפחת בעל הבית. זה הנשמה. אין שמות של רחובות. כאן היה הבית של בעל הבית? רק בערים שזה מנוכר יש שמות של רחובות, של אנשים שמתו.
פה הכל חי, לא צריך שם של רחוב. עכשיו... והנה גני טל בימי ההזיה הראשונים בראשית היווסדה, הנשיא הרצוג קובע את המזוזה. עם גני טל כבר על הרצפה, מה קורה למשל ברפיח ים? קפצתי לבית של עמי שקד, קצין הביטחון של הגוש, לפני שיהפוך לתל חורבות. היינו אצלו לפני כחודש ימים, אחרי רצח בני הזוג קול, זיכרונם לברכה. אנחנו הלכנו בדרך שהתוו לנו עוד כשהיינו ילדים. במוסדות חינוך, דרך אגב, אני התחנכתי בתיכון במוסד חינוך קיבוצי, נוער עובד מחנות עולים, ובשירות הצבאי. ואחרי זה בקריאה להתיישב, איפה שהציונות צריכה אותך, וזה בדרך כלל בפינה ובמקום הבעייתי ביותר, והלכנו לשם. אז או שאנשים טעו אז, או שאנשים טועים היום. האבסורד הוא, לא אנחנו שהלכנו בדרך, אלא שאותם אנשים שהחליטו אז משהו, מחליטים היום אחרת, ואין להם בכלל בעיה עם זה. הם אפילו לא ממצמצים. אני מעריך שאולי יום אחד, ולא משנה מה תהיה תוצאת המאבק, תבקשו מאיתנו סליחה. הורסים הכל. עכשיו, אחרי מראות ההרס, אולי יהיה קל להבין את הבכי הגדול. שמעתי חברים מתלוננים על היקף הדמעות שנשפכו כאן. נחזור לאחור, יום חמישי, היום בו עלתה ההזיה בלהבות. שלו כל אחד. השטח שם יהיה צ'יפ. משמעת מים שלי. בר לב סוגר עם ליברמן על שעת הפריצה לבית הכנסת. הוא עכשיו 10:15. וואלה, כבר לנו שכולנו... נכון. 12. 12. בסדר, אנחנו כאן, 12 קבענו. בואו נצא. זה יהיה מעמד ענק. כן, זה חשוב שזה יהיה מכובד, אני אומר לך. יאיה, אלוף יורם יאיר, מוסיף ומזהיר בעדינות. שלא כל ארכי-פרחי יקבע לכם את ה... כ1,000 בנות מתבצרות בבית הכנסת, בנות 15 עד 25. הרחוב כבר מוטש, ושעת הפריצה קרובה מאוד, עוד רגע לא יותר, פריצה ופינוי. הרוח הזאת
תנצח ראש ממשלה שאיבד את הרוח. התכנסות מנהיגים, צביקי בר חי מול ניצב בר לב, מילים אחרונות. הרוח של כולם איתי. חיבוק עם זמביש ממנהיגי הכתומים. חיבוק עם ליברמן. הם לא מייצגים אותנו, את הרוב פה לפחות. אנחנו לא רוצים שהם ייצגו אותנו. וייאוש גדול של כתום מן ההנהגה בשטח. לא קשור לזה שמתונים, הם מתאמים מראש המשטרה את הפינוי. כולם יודעים את זה, כי הם יודעים בדיוק לאן האוטובוסים יקחו אותנו אחר כך. הם כאילו משלימים עם זה שיהיה פינוי כבר. הרבנים גם, חושבים שיש פה רבנים. הרבנים הם לא המנהיגים פה. אין פה הנהגה, יש פה 30 קבוצות. 30 קבוצות של מנהיגים. כל אחד שיש לו מגפון, זהו, אני המנהיג. אין פה, הכל פעם מבולבל. כל פעם מבולבל. כאן אני רוצה ללכת הביתה, כל פעם מבולבל. מדבר ניצב משנה מאיר בן ישי, סגן מפקד כוחות הפינוי. הגיע זמן פינוי. בעוד 10 דקות מוטי יוגב מוביל אותנו פנימה. נבקש מכם להתפנות ללא צורך בהפעלת כוח. תודה. הצליל מקפיא בהמון בנות. אנחנו כבר נמשיך עם תפילת הנערות המדהימה הזו, אבל אני מבקש לעצור רגע ולהזהיר. לא את הכל הבנו. מדובר בחבורה גדולה מאוד, סגורה למדי, ואפשר ואנחנו שוגעים בניואנסים, בהשתמעויות הקטנות. בכנות הכאב, בעומק השבר, בגודל הקרע, ביושרן של הדמעות, אין לי ספק. מיד אחרי הפרסומות, חזרנו. היינו בהריסות גני טל, היינו עם הבולדוזרים ברפיח ים, עכשיו אנחנו בבית הכנסת בנווה דקלים, בתחילתה של תפילת הנערות. דקות אחדות לפני הפינוי. נמשיך. השם שמעה תפילתי, ושוועתי אליך תבוא, אל תסתר פניך ממני. מעולם לא שמעתי תפילת נשים סוערת שכזו. התפילה לוהטת, שבורה, אדוקה, מתחננת. לרגע זה נדמה כמו טרנס בגואה, אבל לא, הן נשרפות עד שאי אפשר עוד להכיל את הכאב. האם זו בעצם תפילה של תבוסה, של מי שמבין שהפור נפל, שהגוף מת? במקביל בחוץ הכוח נערך לפריצה. ותוך כדי הפריצה לאגף הבנים כבר החל.
ועכשיו צידוק הדין וההודעה המלאה כי הכל מעשה ידיו, והוא אלוהינו ואין מלבדו, יהיה אשר יהיה, אדוני הוא האלוהים. מציעים את ספר התורה לפני הקריאה. הרב שלמה אבינר מוביל את הטקס. מה אני רואה? עם בוכה אני רואה. עכשיו הן מתחבאות מתחת לשולחנות התפילה. ולאט לאט, בנחישות וברגישות, מוצאות בזו אחר זו. – 24 שעות קודם, ההמולה בשיאה, והשאלה אם פני המקום למלחמה או לשלום עומדת באוויר. תושבי נווה דקלים ביקשו להכניס מחולות ליישוב. הקנאים התנגדו והשתלטו על הרחוב תוך שניות. עכשיו, מה יקרה? הבלגן פה יוצא מדי שליטה גם מי שרצים לשלוט בהם. מוטי יוגב, מראשי המתנגדים הממוסדים, קורא ליאיה לעזרה בטלפון בדחיפות. פצצת צבע ראשונה נחתה. ועוד אחת. אתה תשלוט בהם, יהודה. אתה תשלוט בהם. אתם תשלטו בהם, בבקשה. אנחנו צריכים לקחת את הציוד. לעצור את הדבר הזה! לעצור את הדבר הזה! ואש בצפרדעים. מפנצ'רים גלגלים. בכל הכבוד, זה השעות הכי בעדיות, השוטרים פשוט נהגו. זה מוטי זייתון, קבלן המחולות. שוטר אחד פה באזור. תגיד לי, אני בעבודה, כמו אבא שלך. חתך את הכיף, גם אני בעבודה. כבר, אני
אם אתם רוצים לקעקע את שארית ההנהגה שאולי עוד יש לנו פה... זה הרגע שבו, תוך כדי להבות גדולות, חוברים מנהיגי שני הצדדים נגד הקנאים. את הקנאים אין אפשרות להנהיג, אין להם ראש, אפשר רק להרגיע או להכניע. לא נעכב את הפרקה של אבל אני לא יכול עכשיו, תקשיבו, אם אני לא מגיע איתכם לסיכום נורמלי, אני פשוט כך, אני הולך מפה, חזר המתזית והמכות העצורים, אז אם זה מה שאתה רוצה, תפדל, אני לא רוצה, גם אני לא, תעזור לי. הצעירים נעצרים ונלקחים לאוטובוס. מוטי לוקח ביד את אלוף ישראל זיו, ראש אגף מבצעי. יאיה, המלאך הנייטרלי, מפשר בין שתי הקבוצות. הוא משתייך לצוות איתכם עם יום טוב סמיה, רן פקר ועודד טירה, ותפקידם בכוח לשפוך מים קרים על כל אש בסביבה. זו איילה אמיתי, הצעירה שישבה במעשיהו ימים ארוכים, והיה קולט אפשרות לבלגן. תביא בנות, תביא את הבנות מפה. והנה יום טוב סמיה מוצא עצורים שניתן לשחרר. בסדר, לא, אני חשבתי שאני לוקח אותם הביתה. זה בנדות שלו. חזקים, עברנו במצבים יותר קשה. אבל שמע, זה קשה. תשמע, מה האלטרנטיבה? יושבת בבית לראות את זה בטלוויזיה? אתמול נפלו עליי איזה 10 ילדים וזה ופה ושם וזה. חבר'ה, אתם יושבים פה בגללי. אמרו לי, איך בגללך? מה עשית? מה זה? אמרתי, אתם אומרים פה? אני הייתי מ"פ אחות ב-67 של הצנחני שפרץ לרפיח, במתחמי רפיח. כל הצלקות שלי זה מזה. וואללה, קצת דרך ארץ, כי הם צועקים, הם לא יודעים, הם מסכנים, הילדים, הטרגדיה הכי גדולה זה הילדים, ההורים, אתה יודע, לא מלווים אותם, אתה רואה אותם לבד ברחובות, אתה רואה אותם לבד בהתנגשות. אני בא לכפר דרום, הילד הכי גדול שעומד שם הוא בן 12 בשער, מי אתה, מה באת? אני באתי, למי באת, למה זה? אתה נכנס על אחריותך, אמרתי, יש לי אחריות על עצמי, אתה ילד בן 12, עוד אין לך אחריות על עצמך. אתה יודע, אבל זה קושי, יש פה גם משבר הנהגה רציני, כי עשינו כל מיני הידברויות, וזה קשה, כי קשה, אני מבין אותם, זה לא משטר צבאי, זה לא אפילו לא בית ספר, הם באו פה מכל הארץ, אבל בסך הכל, טפו, ופתאום, עוד אחרוני המפגינים על הגגות, נרגעה האש. ואזרחי נווה דקלים חברו לכוחות המפנים, ישבו על האספלט הרותח ושרו יחד ב100 מעלות בצל. זה היה הרגע בו ויתרו המתיישבים על בתיהם וקידשו את בתינו שלנו. אז פסקה הלחימה. הנה עמי שקד, קצין הביטחון, מרגיע את אחד הצעירים.
אחר כך עמדו כולם ויצאו לסיבוב קצר עם ספר התורה של הרב וולפה עד לפני שניות קנאי קיצוני במיוחד ושרו. יחד, יחד. הקריאה הזו, הכמיהה הזו, הניצחון הזה, מלמד שלא הערכנו נכון את חיבורם של בני גוש קטיף לישראל בכלל. וכבר אמרנו על החברים האלה, הם בוותרם על מלחמה, השאירו את בתינו שלמים. מיד אחרי הפרסומות, אסתר בזק מאבני היסוד של נווה דקלים, עכשיו...